שלום, אני ממש שמחה שחזרתם אליי, כי שיעור שעבר ראינו מה קורה כשיש לנו מרחב בתוך מרחב. היום אנחנו ניתן לדבר הזה שם, ואחרי זה ננסח את המשפט שאומר כמה בדיקות באמת צריך לעשות. אז בואו נצא לדרך. אני מזכירה לכם, אם יש לי V מרחב וקטורי מעל לשדה F, ויש לי W שיטת קבוצה של המרחב הידוע V, ואנחנו רוצים לדעת האם W הוא מרחב וקטורי בפני עצמו, אז מתוך כל עשר התכונות היה מספיק לבדוק רק ארבע. בואו ניזכר באלה שצריך לבדוק ואלה שלא צריך לבדוק. הנה כל התכונות כבר מסומנות בצבעים הנכונים. אז מתוך כל התכונות אחד עד עשר, הכל קיבלנו מתנה מביא. פרט לתכונות אחד, ארבע, חמש ושש. אותן היינו חייבים לבדוק. עכשיו אנחנו ניתן לדבר הזה שם, המקרה הזה של המרחב W, בתוך המרחב הידוע V, ניתן לו שם. הנה ההגדרה, יהי V מרחב וקטורי מעל השדה F, את ה-W תת קבוצה של V, לקחתי רק חלק, לא את כולם. W נקרא תת מרחב וקטורי, בקיצור תמו, או ת״מ מספיק, ת״ם. ת״מו או ת״ם, פעם נכתוב ככה, פעם נכתוב ככה. תת מרחב וקטורי או פשוט תת מרחב. מתי? עם W מרחב וקטורי בפני עצמו, אבל זה לא מספיק. עם אותן פעולות ומעל אותו שדה. אסור לנו לשנות את הפעולות ואסור לנו לשנות את השדה. ראינו כבר בשיעור הקודם, שמטריצות סימטריות ממשיות מסדר 2 על 2 הן מרחב בפני עצמו בתוך מרחב המטריצות 2 על 2, ולכן מטריצות סימטריות 2 על 2 הן תת מרחב של מרחב המטריצות 2 על 2. עכשיו נראה עוד כמה דוגמאות שיעזרו לנו לחדד היטב את ההגדרה שראינו כאן כרגע. הנה הדוגמה הראשונה. האם r2 הוא תת מרחב של R3. תחשבו על זה שנייה, R2, האם הוא תת מרחב של R3? זוכרים? R2 זה המישור ו-R3 זה המרחב. אז התשובה היא שלא, כי כתוב לנו W צריך להיות לא תת קבוצה של V. R2 הוא לא תת קבוצה של R3. ב-R2 יש לנו זוגות סדורים, ב-R3 יש שלשות. זה לא אותו דבר. האחד הוא לא תת קבוצה של השני, ולכן לא יהיה תת מרחב. הנה הדוגמה השנייה. האם R2 הוא תת מרחב של C2? זוכרים? אנחנו לא מערבבים שדות. R2 הוא מרחב מעל R, ו-C2 הוא מרחב מעל C. אבל כתוב לנו זה צריך להיות מעל אותו שדה, ולכן האחד הוא לא תת מרחב של השני. r2 הוא מרחב מעל r, c2 הוא מרחב מעל c, ואלו שני מרחבים שונים לחלוטין. הם לא האחד בתוך השני. ושאלה שלישית, האם r פלוס הוא תת מרחב של r? הרי שניהם היו מרחבים וקטוריים מעל r, לא ערבבנו שדות. זוכרים מה היה r פלוס? לקחנו חלק מ-r, רק את החיובים. הגדרנו פעולות וקיבלנו מרחב וקטורי. ראינו גם שכל שדה הוא מרחב וקטורי מעל עצמו, r מרחב וקטורי מעל r. אז האם r פלוס הוא תת מרחב של r? מעל r? התשובה היא כמובן שלא, כי שימו לב, כתוב פה עם אותן פעולות, הדרך שבה אנחנו מחברים ב-r זה לא הדרך שבה הגדרנו את החיבור ב-r פלוס. מזכירה לכם, ב-r, שתיים ועוד שלוש זה חמש. ב-R פלוס, 2 ועוד 3 היה 2 כפול 3, כלומר 6. לא מחברים אותו דבר, לא אותן פעולות, זה לא תת מרחב. זה מרחב וזה מרחב, הם לא האחד תת מרחב של השני. אז מה ההבדל בין מרחב וקטורי לתת מרחב, אם זה מרחב וזה מרחב? בסופו של דבר באמת שניהם מרחבים, אז מה ההבדל העיקרי? ההבדל העיקרי הוא במספר הבדיקות שצריך לבצע. נניח שאנחנו רוצים לבדוק אם W הוא מרחב וקטורי. למשל, ראינו מטריצות סימטריות, עכשיו אני רוצה לבדוק מטריצות אנטי-סימטריות למשל. אני שואלת את עצמי, האם זה מרחב וקטורי? אם אנחנו מצליחים לזהות שהקבוצה שלנו היא תת קבוצה של מרחב וקטורי ידוע, מטריצות אנטי-סימטריות, הן תת קבוצה של מטריצות ריבועיות. מטריצות ריבועיות זה מרחב וקטורי ידוע. עם אותן פעולות ומעל אותו שדה, כן, מטריצות אנטיסימטרות לא שינינו פעולות, לא שינינו שדות, נוכל לבדוק פחות תכונות. אהה, אם אני ארצה לדעת אם מטריצות אנטיסימטרות הן גם כן מרחב וקטורי בפני עצמו, אני כבר לא אצלח לבדוק עשר תכונות. כי W יורשת ניבי חלק גדול מהתכונות. מטריצות אנטיסימטריות יקבלו בירושה הרבה מאוד תכונות מהמטריצות הריבועיות. צריך לבדוק רק ארבע, נכון, זה בדיוק מה שראינו. זוכרים איזה תכונות היינו צריכים לבדוק? את אחד, ארבע, חמש ושש, רק ארבע. אנחנו בשיעור הבא ננסח משפט שאומר שבמקום לבדוק ארבע אפשר לבדוק שלוש. ואת השלוש תכונות האלה אנחנו אפילו ננסח כשתי תכונות. נכון, נחסוך שמונים אחוז מהבדיקות. זה המון עבודה שאנחנו נחסוך. אם נרצה לדעת האם מטריצות אנטיסימטריות הן מרחב וקטורי, במקום לבדוק עשר ובמקום לבדוק ארבע, אנחנו נסתפק בשתי בדיקות בלבד. וואו. זה הרבה חיסכון. אז את הדברים האלה אנחנו נראה בשיעור הבא. אז תודה רבה לכם בינתיים.